כולם יודעים, אין אחד שלא יודע, שהבעיות מתחילות מהפתח. הצרות מתחילות מהפתח. לפתח חטאת רובץ. הרובץ, המכה היא בסוף. החטאת, החטא הוא באמצע. מה התחיל את המכה ואת החטא? הפתח שפתחת. ההתחלה שהתחלת. כשאדם מתחיל עם משהו מסוים שהוא אסור, הוא יוביל אותו לחטוא, ולאחר שהוא יחטא, הוא ישלם עליו. ואין מי שלא משלם. כל המקרים הכי קשים בעולם, הם התחילו מהפתח. כל הריבים שיש בין בני זוג, מתחילים מהפתח. מהפתח, הוא פתח עליה את הפה, היא ענתה לו. הוא אמר לה, היא אמרה לו, הוא נכנס בה, היא השיבה לו, נגמר הסיפור. אומרים רבותינו, כל הצרות של הבית של האדם מתחילים מרגע שיוצא מהבית שלו, מהפתח של הבית שלו. ואומר הזוהר הקדוש, כל הצרות של האדם מתחילים מכל הפתחים שיש לו בגוף. כל מקום בגוף שיש לך בו פתח, זה המקום שיביא לך צרה בחיים. או שזה יביא לך קודש, או שזה יביא לך חול. בפנים יש שבעה פתחים, ויש עוד מקומות בגוף שיש בהם פתחים. אומר הזוהר, כל המקומות בגוף שיש לך בהם פתחים, הם יכולים למשוך אותך לחטאים ולמכות שלא חלמת בחיים. ישבתי עם גברים שהיו מתים על אנשים שלהם, מתים, הוא מת על האישה, היה מת על האישה שלו, מטורף עליה. הוא אומר לך, רבינו, שמע, זה 20 שנות אהבה מטורפת. היא הייתה הכל בכל מכל. מה קרה? הוא אומר, פעם אחת פגשתי מישהי. יצאתי מהעבודה, עזרתי לה לתקן איזה משהו באוטו, לא הניע לאוטו, מצבר, שמתי לה קבלים. והסתכלתי, הסתכלה עליי, הסתכלתי, דיברנו. החלפנו טלפונים. ומאז אני שנתיים אני נמצא איתה, אני לא יודע איך להשתחרר ממנה. תשתחרר? אומר, לא, מה להשתחרר? מה? להשתחרר אני אשאר לבד. למה לבד? אומר לי, אשתי תפסה אותי כבר, זהו, אני כבר גרוש. הילדים שלא רוצים להכיר בי. מה אתה אומר? אומר, כן, זה המכה שלי. בעקבות מה? בעקבות החטא שלו. בעקבות מה בא החטא שלו? בעקבות המבטים שהוא עשה לה עם המראה ליד האוטו, עם העיניים. אתה פתח את העיניים והסתכלת על מה שלא שייך לך. לאן אתה רוצה להגיע? לאן אתה רוצה להגיע? יש לי פה תלמידות שחזרו בתשובה לפני שנה וחצי. שנה וחצי. החליפו מספר טלפון. אין להם אותו מספר טלפון. למה אין לו אותו מספר טלפון? היא אומרת לי, הרב, אני פעם היה לי מישהו, והכרתי אנשים, והייתי יוצאת למקומות, ברים, דיסקוטקים. להרבה אנשים היו טלפונים שלי. אני רוצה להתחיל את החיים שלי מחדש. אני רוצה להתחתן עם גבר, אני רוצה לתאורה. לא רוצה פתאום לצלצל עם מישהו מלפני שנתיים, שלוש. אני החלפתי טלפון. למה היא חכמה? היא לא נתנה פתח לחטא. היא לא נתנה פתח לקבל את המכה בסוף מהחטא. אדם צריך לדעת להגיד לעצמו, אני לא נכנס למקום שיכול בסוף לגמור אותי. למה אנחנו צורכים בשיעורים? לא ללכת למקומות מעורבים. לא להיכנס לבר עם דיסקו. למה? למה תראה ילדה? היא אפילו הכי טובה בעולם. קח אותה בניילון. מה זה בניילון? 0 קילומטר, הכל ניילונים. הכל בן פורת יוסף. יד 0-0, ניילונים, שנת 2021. עוד לא עברה צבא, עצמית, עוד לא עשה גלגול אחד. תכניס אותה לבר. וילדה טובה. מה יקרה לה? ילדה טובה, מה יקרה לה? מה קרה? היא נכנסה לפתח של מקום אסור, וילדה טובה. מה יקרה לה? תשתי כוסית, לא בשבילי. טוב, כוסית קטנה איתי כפרה. תשתי, לא תשתי. יבוא מישהו, ידבר, יתחיל, ייגע, ישימו לך משהו בכוס. איך זה ייגמר? עם חטא. אחרי החטא מה יבוא? הצער. מאיפה זה התחיל? מזה שנכנסתי למקום שאסור היה לי. מזה שהתחלתי את מה שאסור היה לי, בגלל זה סיימתי ככה. אומרים רבותינו, על הפתח חטאת רובץ, אומר השם. אתה רוצה לנצל ממכות? תפסיק
לפגום בפתחים, בכניסות, לאן שאתה נכנס בחיים, ומה שאתה רואה, מה שאתה שומע. הייתה לי מישהי שסיפרה ללא מזמן בעבודה, נשואה 27 שנה. הרבי אברהם היה איתי בקו. 27, הרבנית אורלי, 27 שנה היא נשואה. 27 שנה באושר, ואושר ואושר ואושר. והיא הייתה בסכסוך עם בעלה של 4 חודשים. הוא יושן בסלון, היא יושנת במקלחת. בקיצור, לא ישנים אחד עם השני, לא מדברים לו זה. והיא מספרת לי שהיא לא האמינה בחיים, לא האמינה בחיים שהיא תגיע לזה. ואני שאלתי אותה, איך הגעת למה שהגעת? היא אומרת, הייתי מגיעה לעבודה. אני במשך הרבה הרבה שנים, אני מזכירה של הבוס שלי. בחיים לא היה שום אינטראקציה ביני לבינו. אבל הוא התחיל לדבר איתי בצורה כזאת. אני רואה שכואב לך, אני רואה שמפריע לך, אני רואה שאת שבורה, אני רואה שאת מסכנה כזו, אני רואה ככה, אם את צריכה משהו אני פה, נתתי לך כמו אחים, אנחנו אחים, שמה אחים, בסוף שוכחים. היא אומרת, בסוף שכחתי שהוא אח שלי. 27 שנה נשואה, אני כבר 8 חודשים הולכת עם הבוס שלי. בא לי למות. מאיפה זה התחיל? מזה שהיא שמע מילים חמות. מזה שהיא שמע מילים מתוקות. מזה שהיא שמע מילים, שהפשירו לה את הכאב. שהחמיאו לה על מה שהבית מצערים אותה. שהרימו אותה מהמקום שהפילו אותה. תהי חכמה. גבר זה לא מקום להתנחם בו. כי הגבר בהתחלה מנחם בלשון, וזה נכנס לך לרשעה, לאוזן. למה? כי יש פה פתח. הפתח לחטאת רובץ. וכמה נפילות של אנשים מהפתחים? כמה אנשים הגיעו למצב של אלימות, דקירות, מזה שהוא פתח פה על מישהו? פתח את הפה, פתח! לאן מביא הפתח? לחטא. החטא לאן מביא? לרובץ, למכות, להרבצה.